אהלן, אנחנו בעוד שרשרת במחרוזת המיוחדת הזאת של סיפור 555 בנושא מדע ותודעה, ואני ממש מתרגשת לארח היום מבוסטון הרחוקה, כי זה חשוב לציין שהשרשרת הזאת כבר עוברת בינלאומיות מסוימת, את מירה אינגריסט, שהיא לא רק עוסקת בתחום ההוראה, אלא יש לה גם זיקה לחדשנות ופיתוח של שיטה חדשה, ובעצם נטעה את משפחתה במקום חדש בעולם כמוני. ואני תכף אתן לך מירה להציג את עצמך, ואני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שהכי ריגשו אותי ככה בשיחה המקדימה שלנו, שהתחושה שלך של השגרירות, שזה משהו שאנחנו מאוד צריכים היום, אנשים שיקרבו אותנו לישראל ויחזירו אותנו למקורות שלנו. אז אני מעבירה לך ככה את הבמה, ותציגי את עצמך ותספרי לנו קצת במה את עוסקת. אוקיי, אז תודה ואני שמחה להיות פה. אני מתגוררת בבוסטון, את אמרת מרוחקת, אבל גם הקרה והמושלגת בימים אלה. אני מתגוררת בבוסטון כבר הרבה שנים, ובעצם לא אני נתתי את משפחתי פה, אלא הגעתי בעקבות בן זוגי, שהוא גם איש אקדמיה, והגענו לארצות הברית ב-1989 למטרות של לימודי דוקטורט, לימודי מאסטר. מפה לשם התהליכים הם מאוד ארוכים ומורכבים, כבר חזרנו ארצה והגענו לפה. אני, אולי מה שאת לא יודעת, אני במקצועי הראשון הייתי עובדת סוציאלית קלינית, אבל תמיד במקביל גם עסקתי בהוראת עברית. כשאני למדתי באוניברסיטה העברית בירושלים, אני גם לימדתי סטודנטים בבית ספר לתלמידי חו"ל עברית, ככה שבמקביל היו לי שני יקומים מקבילים, כמו שתמרה טילמן מגדירה זאת. וכשהגעתי לארצות הברית ונשארנו פה לאורך זמן, אמרתי, אני חייבת לעשות משהו משמעותי, אני חייבת שהמקצוע שלי יהיה גם משהו שייתן לי משמעות אישית, והחלטתי בעצם להפוך את הוראת העברית, את הוראת השפה והתרבות, למקצוע העיקרי שלי. אז כמובן השתלמתי ולמדתי, והיום אני מתעסקת בהוראת שפה ותרבות גם במסגרת אוניברסיטת בוסטון. אני מלמדת קורסים ואני ראשת המחלקה לעברית, ובמקביל אני מלווה פדגוגית ומייעצת להרבה מוסדות חינוך שבהם נלמדת העברית כשפה נוספת או שנייה. והסיבה, הרבה שואלים אותי, יש לך משרה אקדמאית, משרה מלאה, מה את צריכה עוד עבודות? אז הסיבה לכך נטועה בזה שרוב לומדי העברית כשפה נוספת או שנייה לא נמצאים באוניברסיטה, הם נמצאים או במחנות קיץ או בבתי ספר. אני רוצה להגיע לכמה שיותר לומדי עברית, וכמובן לכמה שיותר מורי ומורות השפה העברית, כדי להשפיע עליהם, כדי לקדם אותם, כדי לעדכן אותם בכל מיני מתודות ועדכונים חדשים מהתחום שלנו. זה מדהים, אני גם יודעת ככה, מכירה מהיכרות קצרה, איך כל רגע פנוי שיש לך, את ככה הולכת, חוקרת, לומדת עוד ומעמיקה על העניין הזה של התרבות, וגם הקשר הזה לבן זוג, נכון? זה מה בעלך, זה גם מה שהביא אותך למקצוע הזה של ההוראה, נכון? האמת דרך... היא שזה לא מה שהביא אותי, אבל אני כשלימדתי עברית באוניברסיטה העברית, בעלי בן זוגי ששמו ג'ש, הוא היה עולה חדש, הוא עלה לארץ אחרי שהוא סיים תואר ראשון, והוא למד עברית עם חברה טובה שלי. אז במקביל לזה שאני גם התמקצעתי בהוראת עברית, גם פגשתי אותו באוניברסיטה, ובמקביל בתקופה שהתחלתי ללמוד הוראת שפה הוא גם היה תלמיד לומד שפה. אז הצירופי מקרים האלה הם באמת מעניינים, והשתדלנו באמת בבית לדבר עברית רוב הזמן. כשהילדים נולדו החלטנו באופן מודע שאני מדברת עברית והוא מדבר אנגלית. יפה, אני ארצה אחרי זה להרחיב איתך על זה, על העניין של שפה שנייה, כי אני גם נמצאת ככה ברילוקיישן ונדבר על כמה זה חשוב, אבל אני רוצה לשאול אותך, בעצם אני יודעת שאת לא מלמדת קונבנציונלית, כמו שאני למדתי כנראה אנגלית בבית ספר יסודי, ואני אשמח שתספרי קצת על השיטה שלך, מה מיוחד בה ואיך בעצם חיברת את התרבות עם ההוראה והחדשנות. אוקיי, אז זה לא שיטה שלי וזה לא גישה שלי,
זו גישה שהיא לא מקובלת, אבל ידועה מאוד לפחות בארצות הברית, בהוראת שפות זרות בכלל או שפות עולמיות. היא נקראת The Proficiency Approach, או בעברית הגישה התפקודית, והגישה התפקודית מדברת בעצם על הבדל בין למידת שפה ורכישת שפה. למידת שפה זה תהליך מודע, מה אנחנו לומדים על השפה. אני מתארת לעצמנו שרובנו למדנו שפה בצורה הזאת, למדנו נושאים לשוניים ולמדנו איך השפה בנויה ועל שורשים ומבנים תחביריים ונושאים דקדוקיים ולשוניים, זה מה שנקרא הצורה של השפה. ויש את המושג רכישה שבו אתה בעצם לומד שפה באופן בלתי מודע, ככה ילדים לומדים שפה, ובעצם מה שאנחנו רוצים לעשות